עד אור הבוקר, עד שחר ימצמץ, שכם אל שכם, צהר עד יחד. מה? יחד. שכם אל שכם, יחד, עד אין כסף. יפה לא כתבה יחד. יפה, תהיה. בכיתה על הבב. יפה, באמת, תתביישי לך. נעבור הלאה. קל כנשר, סוס. כנשר, סוס, סוס ברזילי, סוס רחובי, שמחת סקלתי. אוש! זה ביאליק. נכון. ישראלי, קחני אל ההר. עד קצה? יא מירי לי, משהו כזה. וואו. איך הלאה? אכן מהר. אכן מניפלטה, מניפלטה, תאובי, סוס רחובי ואהובי, סוס רחובי, סיפרסקי. טוב. דין דן, דין דן, הפטיש הולם על סדן. דין דן, דין דן, דין דן, דין דן, כל הפעם. זה משהו אחר, שאמור מקלה עם דאוס. אבל זה לא זה. זה לא זה. רקדנו את זה. ביקורים פרילולים שרבים שר כנוראי אמת וחמילות מצפון וגם מים שאיתו דעת בת מולדת שאתו דע כל האמר מיועל ונגל עד שדמר שבות ישראל ישראל ישראל, נכון נלך לשירים אחרי הרוח לא הוכחי שם מה? מה התחל לשיר? מעל מעל המגדל סהבי בשקים הני תגמר מחכים ארץ נוגן בלמיני הלל אור שומר מנילל חליל רואים ירוב וכולם שרון אברי הצון מלי ומיליות כנען רוח ימומה בין שיבול וכמון מלי ומיליות כנען סהר, נכון? חושו אחים חושו נרים בפעמנו תושו אחים חושו לארץ אבותינו מלנו המלוכה לנו המלוכה מלנו המלוכה לנו המלוכה לא, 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 אני זוכר איך
הכי טוב את המילים לה לה לה. יצא לנו יופי יחד. על נעתך תופי כולנו למדינו. איזה גבוה. הניפו את נס השחרור על פני חלד. איזה מילים? איזה מילים? היום לא יודעים מילים פשוטות יותר. הם לא יודעים לנקד. יש שם שיר שרשום לי ואני לא יכולה להגיד לכם אותו. כי כששרתי אותו בפעם האחרונה הוא לא יצא לי מהראש וזה שם נורא עצוב ולא נורא. תגידי את השם. חמישה יצאו מולדת. לא, לא. את יודעת את זה? עכשיו, את לימדת אותנו את זה. את חמישה יצאו. אולי מיריק. אני לא, אני לא חושבת. כי זה מהמאורעות, אני לא חושבת. מיריק לימדה אותנו, כיתה... בטח, וזה גם היה לפני שנים. לא יצא לי מהראש, לא ידעתי איך להוציא אותו מהראש. את כל המילים אני יודעת. מה זה קורה? נפלו חמש אדביות. וקמו, וקמו, וקמו. בא לילה בחצות, מהרי מננה, יצאו מחדש חמישה. ומאז לא נדמו. לא נדמו. לא נדמו. לא ככה סך. ויש כיבוקות, לרגעים, הנחות. ולחישה. בבית עזרו אם ואחות ותינוק ואישה. זה כבר קלקלתי מין. אף רגע אחד, אף רגע אחד, הידיים לא נחות. חמישה יצאו מולדת לבנות. תגידו לי. יאללה. למה לא מלמדים את זה? הנה עוד שיר כזה שעושה עצוב. על נייר לבן וצחקה שלג. אז אמא כותבת מכתב לבן החייל. על נייר לבן וצחקה שלג יוצא מכתב מהגולה. כותבת אם בדמעת עין לבנה הטוב בירושלים. תקשיבי. אביך מת, אמך חולה. בוא הביתה לגולה. בוא הביתה בן חביב. בוא הביתה לאביב זה. על נייר אפור, אני מדלגת. עכשיו, על נייר אפור, אפור כאפר, כותב בן אל הגולה. סלחי לי אם אמא תורת. לא, תמשיכי, תמשיכי. סלחי לי אם. לא אשוב עוד לגולה. לא אשוב עוד לגולה, לא אצא מפה לעד. אבל זה הזה, אביך מת עמך חולה והוא לא ישוב עוד לגולה. זה היו השירים, באמת שאלה היו השירים ששרנו. אני לפעמים חושבת על המילים, אני לא מאמינה, ילדים. נכון. עיצב אותנו. עיצב אותנו? אני יודעת. עיצב אותנו, עצוב. עיצב, עיצב. עיצב לעצוב. כן, כן. גם וגם, כן. אני לא חושבת שם, ששמנו הרבה על... שרנו. כן, שרנו. זה היה שיר ששרנו. לא הפסקנו לשיר. הכיתה שלנו בכלל היא מיפה. בשני קולות. כל יום שישי, שני קולות שיר. מדהים. יודעת מה יש עוד כל יום שישי? אולי את לא זוכרת. שעה האחרונה ביום שישי הייתי קוראת בהמשכים את בוב ג'רגלי. הידיים אחת או שתיים, והידיים עובדות בעיר, שרתם את זה כבר? עובדות בכפר, חוצבות בסלע, בונות ספינות באוויר ובים, בונות את העולם. אני בעצם פתחתי את ה...